אנחנו פותרים עכשיו שאלה בהסתברות שאלון 4 יחידות, 481, מועד חורף 2021, נבצרים, מועד נבצרים. השאלה הולכת ככה, יש את הקישור של השאלה פה למטה. בסקר ארצי שנערך בקרב תלמידי י' א' וכיתה י' ב' בדקו כמה תלמידים רוצים ללמוד מדעי המחשב. על פי ממצאי הסקר, 40% מהמשתתפים רוצים ללמוד מדעי המחשב, והשאר אינם רוצים. אני עדיין לא עונה לכם על השאלה, אבל בתור תלמיד שקורא את זה, יש לי תחושה שהולכת להיות טבלה. עדיין לא בטוח, אבל יש לי תחושה שהולכת להיות טבלה, כי אתם מכירים איך טבלה הולכת, טבלה הולכת, שחור לבן, שחור לבן. רוצים ללמוד מחשב? לא רוצים ללמוד מחשב. אז אם יהיה לי עוד פילוח של האוכלוסייה, נניח בנות בנים, אז זה כמעט בטוח טבלה. אבל בואו נמשיך. מספר התלמידים מכיתה י' א' שהשתתפו בסקר גדול פי 3 ממספר התלמידים מכיתה י' ב' שהשתתפו בסקר. טוב, ידוע כ-60% מתלמידי כיתה י' ב' שהשתתפו בסקר רוצים ללמוד מדעי המחשב. אפשר לעשות את זה עם עץ, אבל לא, הטבלה זה קלאסי. יש פה ממש שחור לבן, שחור לבן. כאשר רוצים ללמוד, לא רוצים ללמוד, י' א', י' ב'. זה כמו בנים, בנות, מעשן, לא מעשן, בסדר? אז זה טבלה, בלי ספק, תכף נשבץ את הנתונים. בואו נעשה ככה טבלה, זה הולך ככה. יש לנו מאורה A ומאורה ההפוך לו, A גג. יש לנו את B והמאורה ההפוך לו, B גג. אוקיי. זה אמור להסתכם כמובן לאחד. אז מאורה A נרשום רוצים ללמוד, בסדר? לא רוצים. בקצרה. זה יהיה י' א' וזה תלמיד י' ב'. עכשיו ניקח ונתחיל לשבץ את הנתונים. לאט ובזהירות. על פי ממצאי הסקר, 40% מהמשתתפים רוצים ללמוד מדעי המחשב. איפה, איזה שורה או עמודה מסכמת לנו את הרוצים ללמוד? זו עמודה של הרוצים ללמוד, זה הסיכום. אז 40% רוצים ללמוד, אז פה רושמים 0.4, כן? 40% זה 0.4. 40 חלקי 100. וזה אוטומטית המשלים ל-1, 0.6. והשאר אינם רוצים, כן? יש שחור לבן מה שנקרא. רוצים? לא רוצים, אין באמצע. מספר התלמידים מכיתה י' א' שהשתתפו בסקר גדול פי 3 ממספר התלמידים של כיתה י' ב' שהשתתפו בסקר. איפה השורה שמסכמת את התלמידים מי' א'? זה. ואיפה י' ב'? זו. מספר התלמידים מי' א' גדול פי 3 מי' ב'. כלומר, אם אני אסמן את י' ב' ב-X, אז י' א' זה 3X, פי 3 מהם. אני יודע שהטור הזה, שהעמודה הזו, זה ועוד זה מסתכם לאחד. אז x ועוד 3x, זה אמור להיות 1, זה 4x שווה 1, אז x שווה רבע. חילקתי ב-4, x שווה רבע. אז x שווה רבע, אז אני יכול לבוא לפה. רבע, או 0.25 נעשה, בעשרוני. וזה 3 רבעים, 3 כפול רבע, 3x'ים. זה 0.75. עדיין אי אפשר להשלים את הטבלה, חסר לנו נתון. ידוע כי 60%, זה השורה הזו, לשים לב אליה. 60%, אתם מדברים 60% ממה? 60% ממה? 60%, אם היה 60% מכל התלמידים, מכל אלה שהיו בסקר, זה משהו אחר. 60% מתלמידי י"ב שהשתתפו בסקר, רוצים ללמוד. 60% מאלה, 60% מתלמידי י"ב, מה רוצים ללמוד? זה רוצים ללמוד. לא 60% מזה הם רוצים ללמוד. 60% מזה רוצים ללמוד. 60% מתלמידי י"ב רוצים ללמוד. אני עושה 60%, כן? גם זה צריך לציין, איך עושים 60%? שזה 0.6 ממשהו, 60% ממשהו, אז עושים כפל. 60% מתלמידי י"ב זה זה. זה 0.6 כפול 0.25. זה 0.15. עכשיו, אם אתם, מישהו מכם מתקשה להבין את הקטע הזה, תדמיינו שבי"א י"ב בסך הכל 100 תלמידים. 100 תלמידים, תמיד תעשו את זה. אז כמה תלמידים, 100 זה נוח. למה? כמה תלמידים מי"ב יש? 25. כמה מי"א? 75.
עכשיו תראו, שאני אומר לכם 60% מתלמידי י"ב רוצים ללמוד, אז אתם יודעים ש 60% ממה? הנה מה 20, יש פה 25 תלמידים, עושים במחשבון כמה זה 60% מ-25, זה יוצא 15. אז אתם יודעים ש 15 תלמידים האלה, מה הם רוצים ללמוד? אז איפה אני אשבץ אותם פה? י"ב ניקים שרוצים ללמוד. זהו, עכשיו כבר אפשר להשלים את הטבלה, נכון? זה ועוד זה שווה 0.25, צריך להיות 0.1. זה ועוד זה צריך להיות 0.6, זה 0.5. זה ועוד זה צריך להיות 0.75, אז זה צריך להיות 0.25. בואו רק נאשר את זה, זה ועוד זה 0.4, יופי, מצוין. עכשיו יש לנו טבלה, וברגע שיש לנו טבלה, בדרך כלל ישאלו אותנו שאלה שקשורה לטבלה עצמה. א'1, א'2 זה חשוב לי. בוחרים באקראי תלמיד שהשתתף בסקר, מה ההסתברות שנבחר תלמיד כיתה י"א שרוצה ללמוד מדעי המחשב? תלמיד י"א שרוצה ללמוד מדעי המחשב, י"א שרוצה ללמוד, זה 0.25. 2, א'2 זאת אומרת זה תלוי בסעיף הקודם. ידוע שנבחר תלמיד מכיתה י"א, ידוע זו הסתברות מותנית. איך אנחנו מחשבים הסתברות מותנית? הנוסחה שלנו צריכה להיות ככה. זה מונה מכנה, זה חילוק. למטה זה הסתברות ידועה, מה ידוע? למעלה הסתברות מבוקשת. ידוע שהתלמיד שנבחר הוא מי"א. מי"א. מה זה? איפה תלמיד י"א? זה. עכשיו ברגע שאומרים לי ידוע שהוא תלמיד מי"א, אני מכסה את כל זה. זה מה שאני מתרכז. ידוע שהוא מי"א. י"א זה 0.75. מה ההסתברות שהוא רוצה ללמוד? אתם רואים למה חיסיתי? רוצה זה אלה. 0.25 חלקי 0.75. חיסיתי כדי לא להתבלבל. אם אני לא אחסה, אני אגיד ידוע שהוא מי"א, אני ארשום פה. מה ההסתברות שהוא רוצה ללמוד? ואני רואה תלמידים עושים את זה. רוצה ללמוד זה זה. נכון? הם רואים את זה. רוצה ללמוד 0.4, הם כותבים 0.4 חלקי 0.5. ברגע שאני מחייב אתכם לחסות, להגיד רגע, ידוע שהוא י"א. אז אתם לא תטעו. אני לא סתם אומר בואו נחסה. רוצה ללמוד מתוך תלמידי י"א. זה שליש, בסדר? תקחו מחשבון, זה שליש. דרך נוספת ונחמדה להסתכל על זה, זה ככה. אני אומר לכם, בחרתי מישהו. הופ, הנה, מחביא אותו. אני אומר לכם, אני אגיד לכם מי הוא, הוא מי"א. עכשיו אתם עומדים ברחבה של הבית ספר, מולכם יש כמה תלמידים? 100. כמו שאמרתי לכם מההתחלה, 100, דמיינו 100, 100 זה 25, 75. 100 תלמידים. אני אומר לכם, תשמעו, התלמיד שבחרתי הוא מי"א. אז אתם שולחים את כל י"ב הביתה. יש לכם ברחבה כרגע רק 75 תלמידים. כמה מתוך התלמידים האלה שעכשיו נמצאים ברחבה רוצים ללמוד? 25. נכון? מתוך ה-75 שפה ברחבה, 25 רוצים ללמוד. אז מה ההסתברות שאם אני מושך תלמיד מפה, שהוא יהיה רוצה ללמוד? זה 25 מתוך 75, כי כבר אין 100 תלמידים. את ה-י"ב-ים שלחנו. זהו, אז מה ההסתברות? שליש. בוחרים באקראי 4 תלמידים שהשתתפו בסקר, קורץ לי ברנולי. מה ההסתברות שבדיוק שניים, בדיוק שניים, יופי, מהתלמידים שנבחרו, הם תלמידי כיתה י"א שרוצים ללמוד מדעי המחשב. אז לאט לאט, זה כנראה ברנולי ב-100%. יש לי 4 ניסיונות, אז אין שווה 4, כי בחרנו 4 תלמידים. זה 4 ניסיונות כאילו. רוצים, מה ההסתברות שבדיוק שניים, רוצים שתי הצלחות. בדיוק שתי הצלחות, שניים מהתלמידים, השאלה מה ההצלחה, מה ההגדרה של הצלחה? תלמיד י"א שרוצה ללמוד מדעי המחשב, אז הצלחה, פי זה הסתברות להצלחה בודדת. מה הכוונה הסתברות להצלחה בודדת? אם אני מוציא מכל החבורה הזו תלמיד, מה ההסתברות שהוא תלמיד כיתה י"א שרוצה ללמוד מדעי המחשב? תלמיד י"א שרוצה ללמוד מדעי המחשב. זה הסתברות להצלחה בודדת. ופה ברנולי פשוט, פי שווה, כן, נזכיר לכם, זה פי בחזקת K, N מינוס פי בחזקת מה שנשאר, N מינוס K, זה ברנולי. אז יש לנו פי זה 4, 2,
הסתברות להצלחה בודד זה 0.25 בחזקת 2. המשלים, 1 פחות 0.25 זה 0.75. בחזקת מה שנשאר, שזה גם 2. 4 פחות 2. זהו, קחו מחשבון. זה אמור לצאת 0.21, 0.9. בואו נוודא. כפול נקודה 25 בריבוע, כפול נקודה 75 בריבוע. יפה, 0.2109. זה הכל חברים, אני שמח לעזור לכם ושמחתי גם עכשיו לעזור לכם. אתם רואים, בשאלות האלה אני לא פותר אותם, אנחנו לומדים דרכם, הכל לאט ובאיטיות. אז זה הכל חברים, אנחנו ניפגש בסרטון הבא, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, ביי ביי ולהתראות.